טוב, לפנינו בחורה צעירה ויפה, כבת 34. אחרי לידה ראשונה היא פיתחה למעשה רגישות באזור הזה של בסיס האגודל, שמתאים לנו למה שנקרא מחלת דקרוון. מחלת דקרוון היא למעשה דלקת סביב המדור הראשון של כף היד. אני עכשיו מצלם אותה במיוחד בכמה זוויות, כדי שיהיה ניתן להבחין יותר בקלות באותה בליטה שיש לה כאן בשורש היד. אפשר לראות אותה כאן, זו בליטה כזאת. והבליטה היא למעשה חלק מהמעטפת של הגידים של המדור הראשון. יש לנו כאן שני גידים, אחד זה הדוקטור פוליסיס לונגוס, שהוא דוחף את האגודל הצידה, ומתנגדים לו יוצר כאבים, והשני זה אקסטנסור פוליסיס ברביס, אותו הגיד שמושך את האגודל לישור במפרק הזה. מה שבעצם קורה הוא שאם אני מוריד את היד ככה כלפי מטה, אני מכאיב לה במבחן שנקרא מבחן פינקלשטיין. אבל היא שאלה אותי שאלה נכונה, היא אמרה שהאזור הזה כאן נראה לה כמו עצם, ובאמת הוא נוקשה מאוד מאוד למגע, והוא גם מאוד רגיש וכואב. ואני למעשה טוען שזאת איננה עצם, אלא זהו העיבוי שקורה מהגידים. ומעשה מה קורה? אני אצל את העץ שלי ואני אצייר כאן את הגידים שרצים לנו כאן. יש לי כאן מספר גידים שרצים בתוך המעטפת, וכאן באותו אזור של העיבוי יש לי גלגלת. היא למעשה באה והיא לוחצת ככה על הגידים הללו. לא רק שהיא לוחצת, אלא שהיא מאוד, בגלל השינוי הורמונלי, הולכת ומתאבה ונעשית נוקשה ונוקשה ונוקשה ונוקשה, והיא מרגישה את הנוקשות הזאת גם במגע שלי עם העט, שעושה לה ממש המון כאבים באזור הזה. הנוקשות הזאת שנוצרת כאן באזור הזה של דקרוון, היא בעצם הנוקשות והכאב שנוצר מתחת הוא אותה רגישות של אותם גידים שנלחצים ובעצם יש עליהם לחץ שהולך ומצטבר בגלל השינויים ההורמונליים. וזה המיקום של רגישות. מה שבעצם אני עושה בניתוח הוא, אני עושה חתך, שהוא יחסית חתך זהיר של כ-8 מילימטרים באזור הזה של הנוקשות. בעדינות רבה מאוד, כי יש כאן עצבים שטחיים שבעצם מספקים את האזור הזה של כף היד, והם רגישים מאוד. אחד הקולגות שלי בארצות הברית כתב באחד המאמרים שלו, It's enough to see the superficial radial nerves to be worried about them. או במילים אחרות, העצבים האלה הם כל כך מדאיגים אותנו, שמספיק שאני רואה אותם ואני כבר מודאג. ואני משתדל לא לראות אותם, אני פשוט להסיט אותם בצורה עדינה הצידה, ואז להגיע למעטפת, לשחרר אותה באבחה קטנה של סכין, כאשר אני יודע בדיוק מה אני עושה, ואני עושה את זה עם הלופות שלי שמגדילות פי 4, ואז אני משחרר את הגידים, ולמעשה, אחרי שאני עושה תפר קטן בתוך האור של הצלקת, שהיא משהו כזה קטן, משהו כמו זה 7-8 מילימטרים, אני למעשה משחרר את הגידים, ואותו שחרור נשאר לתמיד, כי המעטפת הזאת, אחרי ששחררתי אותה, לא תחזור שוב לעולם. היא תישאר כזאת, היא תישאר יותר נרחבת, הגידים ינועו באופן חופשי, ולמעשה נפתור את הבעיה. הסיפור כאן הוא סיפור משולב, גם הסיפור ההורמונלי וגם הסיפור של הטיפול בילדים והשימוש ביד עם הילדים. וזו תופעה שהיא מאוד נפוצה אחרי מצב של לידה, ואני בדרך כלל ממליץ לעשות את הדברים האלו כי זה טיפול שהוא ניתוחי והוא מצוין. תודה.